הלאה. צד שני, שמישהו יעמוד בצד השני, אין שם אף אחד. נצלם את הצד השני גם. אולי הם עולים פה. הנה, פתח. מה? איפה? אוכל, לא זה. מי דופק? פתח את זה, פתח את הקרש, אוכל הקרש הזה. פתח את הקרש הזה, כן, יש לזה קטע בקרש. שימו לב, אולי יש יציאה בזרה. דפיקות מהאוטו. תסתכל לי, אני פוגע במשהו? רגע. רגע, לא, זה מגש. עמי. הנה, זה מברגה, אחי. תביא מברגה. יש דום אחד השני. כן, זה הקרש הזה. צלם את זה. קח מברגה. לא מברגה, צריך בורא. צריך חבר'ה, נביא אותו. רגע. לא, אתה לא יכול, אתה דורך על זה. יש לך פה? לא, אתה דורך על זה, יאל, אתה דורך, אתה לא יכול להציג. יאל, כפרה עליך. יאל. נעשה את זה חכם. איווה, הנה, הוציא. תרים. תלם מופנה. לא לקום. אזיקים על כולם. חיפוש ואזיקים. יאללה, זהו. רגע. חבר'ה, שבו. זהו. יאללה, עוסקים אותם אחד לשני. בסדר? אחד לשני. תביא ידיים.